היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אז לולי הצטרף אליי כאן, אתם מכירות אותו הרבה גם מהאינסטגרם. לפעמים הוא קצת פינוקי, אז אני לוקחת אותו על היד, אז אמרתי טוב נעשה סרטון יחד שהוא יושב אליי. אני מקווה שהוא לא יגנוב את תשומת הלב כי הסרטון הזה סופר חשוב. אז יאללה, בואו נתחיל. Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running. בערך לפני שנה, אולי שנתיים, העליתי כאן סרטון למי שפספסה, אני אשים פה קישור למעלה, וקראתי לו אימך שמו וזכרו של המניקור הרוסי. נכנסו בי שם, וגם הרבה אמרו לי תודה, כי חשפתי הרבה דברים שבנות פשוט לא ידעו, כי הולכים ולומדים והולכים ועושים את מה שלומדים, ואז מגלים הרבה בעיות בדרך, ואז רואים שזה לא זה, עד שבא מישהו ואומר כמה מילים, והסימון פתאום נופל, וזה מה שעשיתי בסרטון הזה שם. אז אני לא אחזור על כל מה שדיברתי שם, אלא זה סוג של סרטון המשך לסרטון ההוא. ולמה אני אומרת את זה? יש לי לקוחה בשם דוקטור אלה אגוזי, היא מומחית לרפואת עור ושיקום הציפורן, וכמה פעמים רציתי לצלם אותה ושהיא תדבר את מה שאני אין ספור פעמים חוזרת ואומרת כל הזמן, אם זה בסרטונים, אם זה באינסטגרם, בסטורי, בפייסבוק, בסדנאות שמגיעות אליי, בקורסים, אין ספור פעמים. יכול להיות שמהצד שלי זה נשמע לא נכון, כי תכלס המניקור החופרני והפולשני, המניקור הרוסי, הוא מניקור מאוד מאוד יפה, הוא נראה מאוד יפה, אני אף לא אמרתי משהו אחר, אבל היו לי טענות נגד הזמן הרב שמושקע בעבודה, חוסר קבלת תשלום על זה, מה עוד שלקוחה לפעמים יוצאת ואומרת יאללה, באתי ללאג ג'ל, שעה וחצי אני יושבת אצלה, היא שכחה שאת הנשמה הוצאתם כבר חצי שעה שעשיתם לה את המניקור הזה. אבל זה לא מספיק המקצועי, חייב לדבר גם על הבריאותי, כמה שהמניקור הזה לא כזה טוב. אני אף פעם לא הבנתי מה רע במניקור בסיסי, שנים עשינו אותו, דחפנו את האור, זה לא משנה אם עשינו את זה עם דוחף אור או עם מניקור מכשירי, דחפנו את האור, עיסנו את האור למעלה, מה רע בזה? למה צריך לחפור? זה נראה יפה, נכון, אבל האם זה בריא? זה בריא ללקוחה. בסרטון ששמתי לכם קישור אליו של המניקור אימך שמו וזכרו, נכנסו לשם גם כמה לקוחות, לא יודעת, 2-3 לקוחות שאמרו לי, מה את מדברת שטויות? ואני עושה אצל בונה ציפורניים, והיא עושה לי את זה תוך שעה, וזה ממש מושלם, ואני משלמת לה יותר. סבבה, אותי זה לא מעניין. אני, ברוך השם, תודה לאל, יום-יום, לא מתפרנסת מהיוטיוב, ולא מתפרנסת מלקוחות שיגיעו אליי מיוטיוב. יש לי את המקום שלי, אני פתחתי את הערוץ הזה במטרה לעזור, במטרה לתת טיפים, לא להפוך אותו לבית ספר לבניית ציפורניים, אבל לתת טיפים לאלו שמתחילות, לאלו שמתקשות, לאלו שרוצות לדעת ואין להם כסף כבר לשלם, אמהות חד-הוריות, כאלו בנות שהוציאו המון, לקחו מההורים. אז הערוץ הזה עוזר, ואתם כותבות לי באמת, ואני כל כך שמחה תמיד לקרוא את ההודעות האלו, הסרטון הזה ממש עזר לי, רחלי תמשיכי לעשות סרטונים, בשביל זה פתחתי את הערוץ, ולכן אני לא עושה חשבון. מה שיש לי להגיד אני אומרת, כי אני יודעת שאני שלמה עם עצמי, כי זה האמת, זה האמת שלי, אני יודעת שהיא נכונה, אם זה מקצועית, והיום תראו שזה גם רפואי. אז לך, שאת צופה בי כרגע, ואת מתעניינת במניקור הזה, הרוסי, החופרני, זה לא תמיד נכון. אני אראה לכם, אם אני אזכור ולא אשכח, כי צילמתי משהו מאוד מזעזע ולא כל כך רציתי להעלות את הסרטון הזה, כי זה פשוט נורא, נורא המצב של הציפורניים. אבל אם אני אצליח אני אשים לכם כאן חלק מהסרטון שצילמתי. זה פשוט נורא, החפירות שהיו שם, זה מניקור רוסי של כמה וכמה חודשים, וזה המצב של הציפורניים היום, וזה עצוב,
זה עצוב לראות את זה, כי לא צריך להגיע למצב כזה, ועד שאת מתחילה בתחום, ואת צריכה להתאמן, על מה תתאמני? על ידיים? את צריכה על בובות, על יד מלאכותית, כאילו? לא, לא יד מלאכותית, נו. נו, אתם מכירות את זה שאתם נתקעות? נו, לא יד, כאילו, יד של בובה, מתאמנים עליה. יד אימון. יד אימון, זהו, זאת המילה, יד אימון. אז אתם לא יכולות לעשות מניקור על יד אימון, צריך ידיים. וכשאתם לא יודעות, זה לא כמו בנייה, ואתם עושות את הנזק הראשוני, ועוד נזק, ועוד נזק, לפעמים זה נזק בלתי הפיך. אין שום דבר רע בבניקור בסיסי, אני לא אמרתי שלא. אתן רואות את העבודות שלי בערוץ, אני כן עושה מניקור, אבל לא חופרני. היא מדברת כמה דקות, זה לא אמור להיות סרטון ארוך, הוא ארוך בגללי כי אני חופרת לכן, אבל היא מסבירה והיא רופאה. והיא מומחית לרפואת אור, אז היא מבינה גם מה היא אומרת. לכן אמרתי שהסרטון הזה חייב להיות, היא חייבת להגיד לי כמה מילים, כדי שאני אוכל להפיץ את זה, ואני אוכל להעלות את זה ליוטיוב, והסרטון הזה כאן יישאר, וכל אחד שתיתקל בו ותיכנס, אולי תחשוב פעמיים, אולי אני לא צריכה לחפור, כי אני יושבת מול לקוחה שאני אמורה להתפרנס, אני לא הולכת לעשות ציפורניים לקטלוג, ואפשר לעשות ציפורניים יפות, שנראות יפה, והלק מגיע עד הקטיקולה בצורה יפה. אני לא עושה ציפורניים לקטלוג ולמגזינים, מה אני צריכה את כל החפירות האלו? אני לא מבינה מה זה. ארכיאולוגיה? חופרים וחופרים וחופרים. אתם לא מבינות, אתם פשוט לא מבינות מה אני רואה ביום יום מלקוחות שמגיעות שעשו להם את זה, איזה נזקים היו. וגם אם תגידו לי, לא רחלי, אני לא עושה נזקים, ובואי תראי את העבודות שלי ובואי זה... זה לא נכון מקצועי, ואתן יודעות מה? אל תאמינו לי. אולי תאמינו לרופא כרגע שתדבר אליכן. אז אני מאוד מקווה שתרמתי גם בסרטון הזה לערוץ, ושיהיה לכם נקודה למחשבה. היי אהובות שלי, אני רוצה לשתף אתכן במשהו מאוד חשוב, שאני תמיד אמרתי את זה בערוץ, בסרטונים, באינסטגרם, לבנות שהגיעו אליי. בכל זה מדובר על הסרטון שהעליתי לפני בערך שנה בערוץ, וקראתי לו עם אח שמו וזכרו של המניקור הרוסי, מי שצפתה בו יודעת. אבל בואו תשמעו ממקום אחר, הרבה יותר מקצועי מכולנו, מה שיש לדוקטור אלה אגוזי להגיד, שבמקרה היא גם לקוחה שלי. רחלי המהממת, אלופת הציפורניים, אני דוקטור אלה אגוזי, מומחית ברפואת אור, ומומחית גם בבריאות הציפורן. מה שאמרתי לרחלי שהיא כבר ידעה מן הסתם, זה שכשעושים הניקור לא לערוף את ה... לא לערוף את הקוטיקולות. למה? הקוטיקולה הזאת יש לה תפקיד בציפורן, שזה בעצם להגן על הציפורן מפני זיהומים. ברגע שאנחנו עורפות אותה כמו איזה בפי צייד את האורות בצורה אגרסיבית, אז זה מגביר את הסיכוי לזיהומים בציפורן, בבסיס הציפורן. אז ימנעו מכך. זאת אומרת, less is more. זאת אומרת, המניקור הרוסי הזה שחופרים וחופרים וחותכים עם מספריים, עם צוותיות, וממש נכנסים פנימה, ואז מרגישים את החלל הזה שם כשמורחים את הלק, זה משהו שאת אומרת, לא רק שזה לא טוב, זה אפילו מסוכן. נכון, זה להימנע, להימנע, להימנע. אתם מורידות שכבת הגנה, זה לא סתם נמצא שם. less is more, פשוט להוריד פחות. הבנתי. נכון רחלי? יופי, אני כל כך שמחה שאת באמת משתפת אותם בהיבט המקצועי, מכיוון שזה לא מספיק לפעמים שאנחנו, מי שיש לנו ותק וניסיון, אומרות את זה. כי את יודעת, העבודות עם המניקור הרוסי נראות כל כך כל כך יפה, שהרבה מתפתות, נכון, הולכות, לא לומד... כן, הולכות לומדות, ואז את הנזקים גם רואים את זה על חלק מהלקוחות. אז במקום מאוד ברור, שאני מאוד מקווה שבאמת כל אחד שתצפה בסרטון הזה, שתבין באמת שזה לא נכון, לא נכון בכלל, גם לא מבחינה מקצועית, לעשות את זה. וגם לא מבחינה רפואית, לא חסר כאלה שבאות אליי שאני רואה עם זיהומים מסביב הציפורן ובאור מסביב לציפורן בגלל טיפול כזה. באמת? פטריות וחיידקים ואלרגיות שנוצרות לאקריל והמון צרות בגלל הדבר הזה. בגלל שהן חותכות יותר מדי את הקטיקולות. בהחלט. יופי. ממש תודה רבה רבה. באהבה יקירה.